אנחנו חוזרים עכשיו לסדרת השיעורים שהתחלנו בה בסדר היום היהודי, והגענו כבר לתפילת 18, וכבר דיברנו גם על אחות של תפילת 18. בעצם הכותרת של השיעור היום היא במה שמכונה בשפה העכשווית פספוסים בברכות ובתפילות. החסרנו, דילגנו, אמרנו משהו בשעה שלא צריך לומר אותו, וכיוצא בזה, כפי שהתבר להלן, החסרנו תפילה מסוימת, בלבלנו, אמרנו משהו במחיצה. תשמעו, זה שיעור ארוך, שאולי התמשך אפילו על פני שני שיעורים, לא אולי, בטח. אבל אני רוצה לפחד להקדים, אנחנו עדיין בחוף קטן לגבי סיום השיעור הקודם, בתפילת 18, וזה בדיני שלוש הפסיעות שבסוף ה-18, ששם התחלנו אמנם, אבל היינו כבר בלחץ שהזמן חרג, והרב גופי כבר חיכה וכו'. אז בואו נחזור לנושא הזה לכמה דקות, כאשר אנחנו פוסעים בסוף ה-18, בויס השולים, קחים אחורה שלוש פסיעות, כן? אז ראשית כל סדר שלוש הפסיעות הללו. נקודת העניין היא, כשאנחנו ניגשים לתפילה, אנחנו כאילו מבטאים עם הגוף שלנו את הרצון להתקרב ולהיכנס כבר ליחידות הזאת עם הקדוש ברוך הוא בתפילה. ולכן אנחנו לוקחים את הרגל החיובית שלנו, רגל ימין, ואיתה אנחנו מתקדמים למקום שאנחנו מתפללים ב-18. כאשר אנחנו פוסעים החוצה, כאילו נפרדים, אז אנחנו מבטאים כמה קשה עלינו הפרידה הזאת, ואז אנחנו דווקא מתחילים ברגל החלשה. אז אצל אדם רגיל שהוא לא איתר רגל, ואני מדגיש איתר רגל, כי יש אנשים שהם איתר יד, מה שנקרא שמאליים שכותבים ביד שמאל וכו', אבל ברגל דווקא רגל החזקה שלנו, הרגל הימנית, צריכים לבעוט בכדור, כשהם לא צריכים לבע. אז כן, זה הרגל החזקה שלנו. אז זה לא יותר רגל. אם אדם הוא יותר רגל, אז אצלו הרגל החלשה, הרגל הימנית, כן? אז הוא כשעושה שלוש הפסיעות בסיום ה-18, פוסע הרגל ימין קודם, שלוש פסיעות, ימין, שמאל, ימין. אדם רגיל שהוא לא יותר, פוסע שמאל, ימין, שמאל. כלומר, הוא מבטא, אני הולך ברגל החלשה, אני רוצה כמה שפחות מהר להיפרד ממך, ריבונו של עולם. אז צריך לעשות שלוש פסיעות, שלוש הפסיעות צריך להיות עקב בצד אגודל. וכואב הלב לראות לפעמים, לא לפעמים יותר מלפעמים, אנשים שלא מודעים כל כך לדבר הזה, והם עושים שלוש הפסיעות מצומצמות, אחד בתוך השנייה, או שלא עושים אפילו שלוש פסיעות, כתוב בגמרא ובשולחן ערוך, שאם לא פוסעים את שלוש הפסיעות בסוף 18 כתיקונם, אז יש גרסה, מוטב לו שלא יתפלל, יש לו כאילו לא יתפלל, זה לא מצב אידיאלי. אז להקפיד רבותיי, לא לעשות פסיעות גדולות מדי שנחשב ליוהרה וכיוצא בזה, אבל גם לא לעשות פסיעות אחד בתוך השני. בוא נגיד שזה הרגל, אז הפסיעה צריכה לעבור עקב בצד אגודל, זה עקב, פה אגודל של הרגל השנייה, וככה אנחנו פוסעים, לא יותר מדי, אבל זה המינימום שצריך להיות שלוש הפסיעות, ובסוף אנחנו עומדים שהרגליים שוות אחד ליד השנייה, ולא חוזרים חזרה עד ש... פה זה תלוי. אם אדם מתפלל ביחידות, אז צריך להמתין כדי הילוך 400. זמן קצר מאוד, כמה זמן לוקח לקחת ללכת 2 מטר. חצי דקה, רבע דקה, אולי פחות. אז זה כשמתפלל ביחידות. אבל אם מתפללים עם המניין, אז כתוב בלשון אדמו"ר זה כן ככה. המתפלל צריך שיפסע ג' פסיעות לאחוריו, כדרך שנפטרים מלפני המלך, ואחר כך ייתן שלום. אז כשפוסעים, אז... איך נותנים שלום, תחילה לשמאלו, שהוא ימין השכינה, השכינה היא שרויה כנגד האדם, כן? אז הוא פונה שמאלה, אחר כך ימינה, ואחר כך לאמצע, כן?
ואחר כך לימינו ששמאל השכינה. אז ככה, מכיוון שהפרט הזה, איך מתכופפים, שמאל, ימין, אמצע, זה קשור לשכינה, אז זה כבר לא משנה אם אתה שמאלי או ימני, אם אתה איתר או לא איתר. פה זה קובע איפה השכינה נמצאת, נכון? אז גם איתר עושה שמאל, ימין ואמצע. ושאין כמה שאמרנו מקודם, איזה רגל אנחנו פוסעים קודם, כיוון ששם הטעם הוא כדי לבטא שאנחנו ברגל החלשה פוסעים, מתחילים לפסוע, אז כמובן שהיתר רגל פוסע ברגל ההתקדמה. עכשיו, אדם שיתר בציבור, אסור לו לחזור עד שהחזן מגיע ל... ברכת מחיי המתים, כך מפורש בלשון אדמו"ר הזקן בשולחן ערוך, כך מפורש בשולחן ערוך הגדול, בנושא הכלים אין בזה מחלוקת. פשוט צריך לעמוד בסבלנות, עד שהחזן מגיע למחיי המתים, ואז חוזרים את שלוש הפסיעות, וימין שמאל ימין, ומתחילים להקדיש אור. ושוב גם בזה בציבור יש קצת קוצר רוח בעניין הזה, אבל חייבים לדעת את ההלכה, מה ההלכה רוצה. כתוב שמי שקשה לו, אז יכול כבר לפסוע בחזרה, כשהחזרה מתחיל חזרת השעץ. באיזה חזרה מתחיל ברוך, אטו, מתחיל חזרת השעץ, הוא כבר פוסע חזרה. זה אדם שקשה לו לעמוד, אבל כמובן אדם שגם זה קשה לו, ולא יכול אחרת, אז כמובן שזה לא מדובר פה בדבר שצריך מסירות נפש על זה. אם אתה לא יכול לעמוד, יש לך קשיים ברגליים, בהליכה, לא מדבר אדם שאין לו סבלנות לעמוד, כן? כן, יש קשיים לעמוד, אפילו בית כנסת שהוא דחוס בהמון מתפללים, כן? שרצל הרב, נדחפים אלפי איש אחד בתוך השני. זה לא שייך שאתה תעמוד, יפילו אותך, יעיפו אותך. אז אתה רוצה, כן, טוב, מצבים. אבל לכתחילה, כשמתפעלים בציבור, צריך לעמוד על מקומו בסיום שלוש הפסיעות, עד שהמחזר מגיע לחיי האמתים, בשעת הדחק והצורך להתחילת חזרת השעץ, במצב שגם זה לא אפשר, אז לפחות כדי הילוך דל אדמות. אגב, כשהרבא עושה שלום עם רומא ועומד במקום, עד שהוא חוזר, רואים את הרבא ממלמל כל הזמן, והמומחים לדבר שעקבו, אמרו שהם שומעים שהרבא אומר כל הזמן, עוד הפעם ועוד הפעם את התפילה, שיבונה בסמי קדוש בימינו ובימינו, וסי חלקנו וסי עושה, שיבונה בסמי קדוש בימינו ובימינו וסי חלקנו וסי. ככה כתבו המומחים. ובכן, זאת הייתה השלמה לשיעור הקודם, והשיעור הנוכחי, והמשכו בבוא העת, יעסוק במה שמכונה, כפי שאמרתי בשפה העכשווית, פספוסים בתפילות. ונתחיל מטעויות בסדר הברכות בבוקר, בתפילה, נעבור להזכרת תפילות, שונות שלא בזמנם, למשל קורה שאחרי יומיים ראש חודש, שאמרו יאללה ויבוא בבוקר, יאללה ויבוא לצהריים, יבוא בערב ושוב ושוב ושוב, שישה פעמים, וגם ביחד המזון, נו, אז כמה יום, ביום השלישי, במשיכים אני זוכר, כשהייתי בחור צעיר, 17, 18, זה היה כזה מצב שקשה לשכוח אותו אחרי שחלפו כבר איזה 60 שנה מאז, אני רואה משהו דומה לזה. יש כאלה שאוהבים להיות הראשונים שמחזים יאללה ויובי, הם פעלים 18 מהר, וכשמאגים למה זה שלא עושה רצוע, הם אומרים בכל, יאללה ויובי! כאלה שכולם, הם אלה שמזכירים לציבור, הם עושים משימה מאוד חשובה, כן? אז מסכן בחור, איזה בחור, אברך לדם את זה, אז ביום השלישי של השחודש, אין דבר כזה, כי אחרי בימה שחודש, באים בימה שלישי, ביוסף קויאבים, הוא באמצע 18, צעק יאללה ויובה, וכל המסמרת, באמצע 18, בקושי הצליח שלא לפרוץ בצחוק. אז כן, אז כאן יכול לקרות דבר כזה, שאומרים יאללה ויובה, אחרי
ששמונה ימים בכל המועד אמרנו יאללה ויובה, ופתאום מי שוחק, שוכחים ושוב אומרים, או שאת אוכל נטול, כל מיני דברים כאלה, הזכרות שלא במקומם, זה יהיה המצב הבא, וכמובן נדבר גם כן על מי שהחסיר תפילה מסוימת, מה תרדות וכיוצא בזו, שנרדם ושמה שפתאום נזכר, אוי ולא התפללתי אתמול מהערב, או שפספסתי, נפל כל יום במניין קבוע במינכה, והשיום לא יכול להיות צורפי שיניים, ופתאום אני מוצא את עצמי בערב, אוי, מה קרה אם לא התפללתי מינכה היום? מה עושים, האם וכיצד אפשר להשלים את הדברים הללו? ובכן, אנחנו מתחילים עם הברכות, כמו שאמרנו, 2-3 אפשרויות, טעות בסדר ברכות השחר. יש ברכות השחר. אני לא אסף אליו, אני לא אלוה, כך יבואים, מה תעשו, זה כיפור, וכל הברכות. אז אדם שטעה בסדר, הוא הקדים ברכה אחת לפני השנייה, וכיוצא בזה, הוא שואל האם זה מעכב, האם אני איבדתי משהו, אני צריך להשלים משהו, התשובה היא ככה. זה שפספסת את הסדר, זה לא בסדר, אבל לא קרה כלום. חוץ מברכת זוקף כפופים. אנחנו בסדר ברכות השחר אומרים, מתיר אסורים, ואחר כך זוקף כפופים. אז הסדר הברכות הללו, כפי שכתוב בגמרא, ומובן בשולחן ערוך, זה מתיר אסורים זה שאדם קם בבוקר, יכול למתוח את ה... להזיז את הרמח האיברים שלו, אחר כך שהוא עומד כבר, מזדקף, הוא מברך גם זוקף כפופים. אבל, בסגנון הידוע, יש בכלל 200 מנה, כן, 200 כולל גם 100, אז זוקף כפופים כבר כולל גם את האפשרות שהצלחת להשתחרר ולמתוח את האיברים שלך. אתה לא יכול להיות זוקף כפופים אם לא יתירו לך את האסורים, הצלחת לשחרר את הרמח. אז לכן, בברכה הזאת פה זה כן משנה הסדר. אם אדם מסיבה כלשהי היה מוטרד במחשבות ולא שם לב, ובירא זוקף כפופים נזכר, אבל לא אמרתי מה אתר אסורים. לא, אתה לא יכול להגיד מה אתר אסורים, כי הזוקף כפופים כבר כולל בתוכו גם את התודה להשם על מה אתר אסורים. אבל חוץ מזה שער הברכות, ברכות השחר, לא מעכב הסדר, למרות שהסדר יש לו, כפי שהגמרא אומר, ולמור זקם, וסדר של פי האריזה, איך שצריך להיות הסדר בברכות, זה כן חייב להיות, אבל זה לא מעכב אם זה... אם שינינו את הסדר. אדם שהחסיר לגמרי ברכות התורה, הוא רגיל בבוקר להגיד ברכות התורה, אבל הוא היום שכח פתאום, הוא הלך לבוא להגיד את ברכות התורה, אבל בדיוק אז קרה משהו שהצדיק לעסוק במה שהוא עסק, ופתאום נזכר אחרי התפילה, רק רגע, הבוקר לא אמרתי ברכת התורה, מה עושים עכשיו, אני אחרי התפילה, פה יש בעיה. ברכת אהבת עולם, אנחנו מתפללים, הארן אלו בתורתך, כן? ללמוד, ללמד, לשמוע ולעשות ולקיים, כן? התוכן של ברכת אהבת עולם זה בעצם התוכן של ברכת התורה. אז יש פוסקים שסבורים, ושימו לב, ומובעים בשולחן ערוך, שאם מיד אחרי קריאת שמה, אחרי ברכת אהבת עולם, וכך הוא הסדר במה, אומרים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ואהבת וכו', כפי שזה בסדר התפילה, אז זה נקרא שלמדנו מיד אחרי שאמרנו ברכת התורה, כן? ברכת התורה הם אהבת עולם. הלימוד אחרי ברכת התורה, זה השמע ישראל, ואהבת, והם שמע, זה דברי תורה, יצאת כבר ידי חובה. לידך גיסא, יש פוסקים אחרים שספורים, שלא, בסיבות שונות, בשינויים שונים שזה לא אותו דבר, ולכן מי ששכח לברך ברכת התורה ונזכר עד אחרי 18, לא מברך אחר כך, אבל אם הוא נזכר מיד אחרי 18, כתוב שילמד תכף דבר התורה, שבזה יוצא לכולם, לכל הדעות, השאלה היא רק, האם הקריאת שמה מהווה כאילו לימוד התורה, כמו שזה קיום מצנת קריאת שמה, זה לא דווקא לימוד, אבל אם מישהו, שכח אהבת עולם.
שאחר ברכת התורה. אמר רבת עולם, וזוכר עכשיו שהוא צריך ללמוד משהו, אבל הוא לא יודע מה שמע ישראל זה מספיק, הוא לא יודע כמעט שהפוסקים מחלקים, אז מיד אחרי 18 כשעושה יש שולם, הוא לוקח ספר ללמוד, או שהוא אומר, וידע מה שכמו שאומרים בבוקר, הוא רואה חשב משמרך ואין את דברים שלהם שיעור, הוא לומד משהו, אז לכל הדעות הוא יצא ידי חובה. שאלה שנשאלה, אם אנחנו כבר מתייחסים לתוכן של ברכות מסוימות, שמולי יכולות למלא מקום ברכה שפספסנו, מים אלוקיי נשמה שנתת בי תהוריי, אם שכח מישהו בבוקר ונכבר, אבל בברכת מחיי המתים, מדברים על הנשמה שקדוש ברוך הוא נתן, אז כתוב בפורש שזה לא מהווה תחליף, אם אדם לא ברך את הברכה, את הברכה אלוקיי נשמה בבוקר, גם אם הוא כבר התפלל 18 מה מחיי המתים, הוא מברך אחרי התפילה. עכשיו אין לנו שיעור, אני לא רוצה לקחת את הזמן של השיעור הנוכחי, שוב על דברים שכבר דיברנו, בנוגע לפספוסים שונים בברכות הברק והרם, אז אתם זוכרים או זוכרות בוודאי שהיה לנו שיעור מלא על כל האפשרויות בברכות הברק והרם מיד בתחילת החורף. ובכן, עכשיו, מה קורה אם אנחנו מפסיקים באמצע קריאת שמה וברכותיה? אז כתוב בקריאת שמה וברכותיה, כלומר, מאז שאנחנו מתחילים יוצר עוברי חושך, אסור להפסיק בכלל, אפילו בשתיקה סתם, יש המתנה לחזר, יש הפסקה בשביל להתבונן, זה לא סתם הפסקה, בשתיקה גם כדי כתחילה אסור. אבל אם בכל זאת הפסקנו, אם זו הפסקה רצונית, בגלל שאנחנו רצינו להפסיק, אז זה לא מעכב, זה לא בגלל זה לא צריך לחזור, אבל אם ההפסקה הייתה מוכרחת, אדם הלך לשירותים ששם אסור להתפלל במקום לא נקי וכיוצא בזה, אם שם הוא שהה בכדי לגמור את כל הברכה או את כל קריאת שמה, הוא צריך לחזור ולהגיד מראש קריאת שמה או מראש הברכה שהוא. דיברנו גם בשיעור, אני חוזר על זה בקצרה. עכשיו בפסוקי דזמרה, למרות שגם שם אסור להפסיק, אם בכל זאת שקרה והפסיק, גם הפסיק זמן ארוך ויצא לשירותים וכיוצא בזה, שם לא צריך לחזור ולומר את פסוקי הדזמרה, ונוגע לברכת אשר יצא, מתי אומר האדם הזה באמת, הוא יצא מהשירותים, ועכשיו באמצע ללוקוס, באמצע ומברך דוד, באמצע אז ישיר, הנה עכשיו הוא חוזר, להגיד אשר יצא מיד אחרי נטילת ידיים, כפי שהוא רגיל, או שלחכות עד אחרי התפילה, התשובה היא ככה, יש אומרים שנגיד את זה בין פרק לפרק, לסיים את הפרק שאתה רוחז בו, לפני שאתה מתחיל את הפרק הבא, אז תאמר שיצא, אבל כתחיל כדי לצאת את כל הדעות, אם אדם לא חושש שהוא עלול לשכוח לגמרי את אשר יצא, עדיף שישמור אותו בין ישתבח ליוצר. כי הקו התפר הזה, שסיימנו ישתבח שזה פסוקי דזמרה, ועוד לא התחלנו יוצא ראש של ברכות קריאת שמע, שם זה המקום אידיאלי להשלמות מהסוג הזה. אם אדם דילג בקריאת שמע פסוק ומילה, חוזר לראש הפסוק שבו חל הדילוק. אם אדם מסופק, האם הוא רומה וכתבתם על מזוזות בתך, זה כתוב פעמיים, זה כתוב בסוף ואהבת, וגם בסוף הים שומע כתוב, כן? וכתבתם על מזוזות בתך. לא זה, והכתבתם הזה, זה שייך לה, ואהבת לבין שומע, הוא צריך לחזור לבאהבת. אדם שכבר אמר בשעריך, והכתבתם או זאת יותר, אבי שעריך. מה עכשיו אני אומר, והיה עם שומע, או למה אני ארבו ימיכם, אני לא זוכר. חלמתי באמצע, לא זוכר. אז כתוב שגם כי צריך לחזור, לתחילת והיה עם שומע, אבל, אם לפי משך הזמן שכבר חלף, כן? הוא נראה לי שזה כבר לא סביר שעומד בהפתעה, שלא לדבר, הוא כבר התחיל ואמר, למה אני ירבו ימיכם ונרחם? רק רגע, עכשיו הייתי אמור לומר למה אני ירבו, או שאני בעצם צריך להגיד עכשיו היום שומע. אם התחלת כבר למה אני ירבו, אומר השולחן אור שאנחנו מחזיקים בחזקת שבטח אמרת כדרכך, אתה לא צריך. ובכן אנחנו ב-18,
איזה פספוסים יש לנו, יש לנו לפני שאנחנו מדברים על מה אמרנו ולא אמרנו, ב-18 יש את הבעיות של כיוון התפילה, כן? צריך להתפלל לכיוון ההוא, כן? כתוב הרי שבחוץ ירושלים מתפלים כנגד ירושלים, ירושלים צריך להתפלל כנגד מקום המקדש, אדם ששכח או שגם הוא לא יודע, מגיע לכאן, אני רואה, לפעמים מגיעים אורחים שהם מגיעים ממקומות אחרים, ומעריכים בדעתם שכנראה צריך להתפלל לכיוון ההוא, וזה בדיוק הכיוון ההפוך, לכיוון הלא נכון, מתחילים 18, ואז מישהו אומר, היי, 18 זה שמה, זה לא לכיוון הזה. זה גם כסוג הפספוסים, לא בדיבור, אלא במציאות שנעמדת לכיוון הלא נכון, אז כתוב כך, אדם ששחר התחיל להתפלל צד אחר, לא יעקור רגליו להסתובב, אלא הופך את פניו לכיוון הנכון, תשאיר את הרגליים שלך איפה שהם, תסובב את הגוף שלך לכיוון הנכון, אבל אם זה בלתי אפשרי, לא מדובר שהוא רק עשה זווית של כך וכך מעלות, הוא עשה 180 מעלות, הוא עשה לגמרי סיבוב לכיוון ההפוך, ולא שח שסובב את כל גופו, כל עוד הוא לא איזשהו אטלט מקצועי, אז הוא לא יכול ככה לקמת את גופו ולסובב אותו לכיוון הנכון, אז שהוא לא יפסיק. כן? אבל כל זה מדובר ביחידות. בבית הכנסת כתוב, כל הציבור עומד לצד אחד, ואתה לציבור אחר, זה לא ייתכן. כתוב שאם אתה יכול לסובב את עצמך באופן שלא יהיה ניכר לציבור שאתה לא בכיוון הנכון, כמו שאתה נמצא רק באיזשהו פספוס קטן, תעשה ככה, אבל אם לא, אז שיהפוך את עצמו לכיוון הנכון. יש לי דיבור בזה, הערה קטנה מלשון אדמו"ר הזקן בעניין, אבל אנחנו לא נעבוד על זה עכשיו, נסתפק בשם של הפוסקים ולשון אדמו"ר הזקן, אפס לכאורה לא משמע כך. במקום שאדם יודע, לא יודע לזה צד מתפללים, במטוס, בטיסה, או בדרך, אנחנו לא יודעים איפה הוא מזרח, מערב, צפון, דרום, אנחנו לא מתחילים עם סמארטפונים ששם יש מצפן שיגלה לנו את כל הסודות, אז הוא מתפלל לכל כיוון שהוא יקבל את ליבו הלבים של השמיים, כפי שדיברנו כבר בשיעור, אם זה מספר אנשים, אז נכון שכל אחד יכול להתפלל לכיוון שבא לו, ובלבד שכבל יבוא של השמיים, אבל שלא יש סתירה. זאת אומרת, אתם מתפלים מניין, לא שאחד לשם, אחד לפה, אחד לשם. תחליטו ביניכם רבי ורבותי, אנחנו לא יודעים לאיזה צד צריכים להתפלל, כשנגיע ל-18 כולנו, לכיוון המטבח, לכיוון החלון, אבל שזה לא יהיה סתירות בין אחד לשני. עכשיו כך, אסור לשבת לתוך 400 של אדם שמתפלל 18, הם מלפניו, הם מאחוריו והם מהצדדים. 400 זה בערך 2 מטר. אבל, וזה פה יש כולה שלא ידוע לכולם. עד כדי כך שכשאני עושה את זה בבית הכנסת שאני אתפלל בו, קורא שתלמידי חכמים ניגשים אליי ואומרים לו, כבר בטח לא שמת לב שמאחוריך עומד מישהו מתפלל 18, אתה התיישבת שם להגיד תהילים. אז אני אומר, אני יודע, ותביא את השולחן ערוך, אני אראה לך בפנים מה כתוב. אז ככה כתוב, שאם אדם עוסק בתורה, או בתפילה, שירות ותשבחות, מותר, בתנאי שיוציא בפיו. אם הוא רק יושב וחושב על גדלות השם, וחושב איזשהו פלפול עמוק בתורה, מחשבה, הציבור לא רואה אותך מתפלל עכשיו. הוא רואה שאדם מתפלל ואתה יושב, זה לא בא בחשבון. אם אתה אבל מוציא מפיו, אם זה תהילים, אם זה תפילה, יש מכילים גם כן בחזור עשה שץ, רואים שאתה מסתכל בסידור, ואתה עוקב אחרי החזן, להגיד ברוך הוא שמועי ואומן, אז זה גם כן עכשיו שאתה עסוק בתפילה, אז מותר לך לשבת בתוך 400 של המתפלל. אדם שטועה, ומזכיר מאורע של שאר הימים בתפילה שלו בזמנה, עכשיו אנחנו מגיעים לחלק מהשיעור, שהוא באמת ייקח לנו את כל המשך השיעור. אז מה זאת הדוגמה בתחילת השיעור? יאללה ולובו, יאללה ויובוי, שלא בראש חודש וחול המועד. כפי שאלה, היה יומיים ראש חודש, והוא בטעות גם ביום השלישי גם כן, אמר יאללה ויובוי, אחרי כן הוא תופס את עצמו, בואי נשאלו אלו, מה יום כבר לא ראש חודש?
הם כבר בן בחודש, או אחרי שהיה 8 ימים, או 7 ימים, יאללה ויובוי, בחג, בפסח, בסוכות, אז שוב הם צריכים להגיד יאללה ויובוי, גם ביסוחן, וכייצא בזה במצבים, זה אדם מזכיר מורה של שאר הימים, שלא מתאים לזמן הזה, בתפילה, אבל זה שלא בזמנו, אז כך, יש בזה כמה וכמה פרטים, להשתדל לדחוס את כל זה לשיעור. אם הוא נזכר שהוא טעה, מפסיק אפילו באמצע הברכה, כן? הוא נזכר, אמר יאללה ויובוי, אבל הוא לא סיים עדיין את הברכה, הוא חוזר לתחילת הברכה. אם הוא לא נזכר עד שכבר סיים את הברכה, הוא כבר עומד בברכה הבאה, כן? או שהוא סיים, הוא כבר סיים את התפילה. אז פה יש שתי דעות. יש דעות שאומרים שאין הזכרת המאורע של שאר הימים חשובים הפסק בתפילה. לא צריך בשביל זה לחזור לראש התחילה, לא לראש התפילה, אם סיימת, ולא לתחילת הברכה במידה וכבר עברת את הברכה הזאת. חלק אומרים שזה נחשב כאילו דיברת באמצע, באמצע התפילה. אתה באמצע התפילה מתחיל להגיד, יאללה ויובוי, שחרית יש על זה. אתה מדבר, אתה לא, אתה עכשיו לא מתפלל. אני אפשר, כן. צריך להבין מה הסברה של השיטה הראשונה, אבל אנחנו לא נכנסים עכשיו לטעמי. הפסק אנחנו רק מזכירים שבשולחן ערוך מובאים שתי הדעות. דעה אחת שכל מיני תפילות של השערכים, למרות שזה לא אמורים לעשות את זה, אבל במידה וזה קרה, כל עוד זה תפילות, זה לא הפסק. ושאומרים, זה כמו דיבורים מיותרים, סתם התחלת לפטפט באמצע 18, אתה צריך לחזור לראש, זאת אומרת, אם אתה בשלוש המערכות הראשונות, זה קרה לך, אתה צריך לחזור לתחילת ה-18, אם סיימת את התפילה, לחזור לתחילת ה-18, אם זה בשלוש המערכות האחרונות, צריך לחזור, ולא עקר רגליו עדיין, לחזור לרצה, אם זה באמצע התפילה, לחזור לברכה ששם זה קרה. עכשיו, מה הלכה למעשה? אז אני מצטט את לשון הנוער זכיר. אף על פי שספק ברכות להקל, כיוון שזה ספק שלא נפשט, האם זה בסדר, אם צריך לעזור, לא צריך לעזור, ממילא ספק ברכות להקל, אז אתה יכול לומר, אוקיי, אני לא חוזר להתפלל. אומר אבל הנוער זכיר, מכל מקום, בתפילה, הועיל והלוואי שיתפלל אדם כל היום, כתוב בגמרא, בתור בשכול אמור, הלוואי מתפלל אדם כל היום כולו, כן? יש דבר כזה. אז נכון, אנחנו לא מתפללים כל היום, מתפללים בזמנים שקבעו לנו חכמים וכו', אבל ממשיך עד מה זה, מכיוון, תפילה, הועיל והלוואי שיתפלל אדם כל היום, לפיכך, כל מקום שהדבר מוכרע, מה פוש מוכרע? לא שיש כהכרעה, יש הכרעה, אז יודעים מה לעשות. מוכרע פירושו ששתי הצדדים של המשקולת עומדים בשווה, זה נקרא מוכרע. אתה לא יודע מה לעשות, יחזור ויתפלל בתורת נדבה, ולא צריך לדש בדבר, כך אומרת נתן בסוף סימן קוף ח'. גם בפוסקים כתוב, שאם אתה לא הזכרת דבר שהוא לא נכון, פללת תפילה מיותרת, בוא ניתן דוגמה, ביעלה ויבוא. אמרנו, יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וישמע ויתפקד זיכרוננו, פקדוננו, תפילות נהדרות שלא שיכול דווקא לראש חודש, אנחנו מוכנים קודם לבקש בכלל לשבור את הברכות. איפה אנחנו מתחילים להסתבר? ביום ראש החודש הזה, סטופ, מה זה ראש החודש? עכשיו זה לא ראש חודש. אומר המשנה ברורה שאם אתה אמרת, אמנם תפילה שלא במקומה, אבל לא אמרת משהו שהוא לא נכון, אמרת משהו שהוא לא צריך להגיד אותו עכשיו, הוא מיותר עכשיו, כן? או שאומר שבזוכרנו לחיים, כן? אדם אומר כבר זוכרנו לחיים כל הססים בתשובה, והוא גם כן אחר נזכר במה ומוציא עם כיפה להגיד זוכרנו לחיים. או למחרת, בשם השם מגוץ נומר, להגיד זוכנו לחיים. אז אם הוא כמה, וכוסבנו בספר החיים, זה נקרא שאומר דבר שלא במקומו בכלל, כי הכתיבה והחתימה נגמרו כבר.
אבל אם הוא נזכר אחרי שאמרתם לי, זוכרנו לו חיים, ולחוץ לחיים, אופה, לא צריך עכשיו. אז הוא שואל את עצמו, אני נמצא במצב שאמרתי, מה שלא צריך, רוצה לחזור לתחילת ה-18 או לא? התשובה היא לא, לא אמרת משהו שהוא הפוך. אבל אני חשבתי לעצמי, זה מאוד נשמע, מתקבל אולי, אבל חשבתי לעצמי שאולי בלשון אלמו הזקן, אלמו הזקן כותב בדעה מחמירה, כן, הוא אומר, דינו כאילו יפסיק בשיחה באמצע התפילה. הוא לא אומר כאילו, אמרת משהו הפוך, אתה דיברת באמצע התפילה משהו שלא אמורים לדבר עכשיו. השאלה אם זה נחשב או לא נחשב, אבל אני יודע, נראה שלמעשה זה יהיה תלוי ככה. אלמו הזקן אומר במקום אחר, בסימן קופיות ב', אני מכניס את קצת לחוט המחשבה שלי הלילה כשהכנתי את השיעור בשבילכם, הוא אומר בסימן קופיות ב', שבג' ראשונות וג' אחרונות, אסור לבקש צורכי יחיד. כן? אדם באמת צריך רפואה, אני יכול לבקש על כל מיני עניין לרפואה, בברוך עלינו יש, ויש כאלה שעושים את זה באמת, שיש בסידורים מסוימים, פעלים ברפאים על רפואה, בברך עלינו על פרנסה, וכיועץ בזה, אבל אומרת מזקן, בשלוש המחות הראשונות, בשלוש האחרונות, אסור לבקש את הצורכי היחיד, אבל מותר צורכי רבים, אם ככה, אם מותר צורכי רבים, אז עלה בדעתי שאם הסגנון הדברים מתאים לצורכי רבים, כן? זה לא ברכה פרטית, כן? אז זה לא יחשב לשיחה באמצע התפילה, אפילו ביעלה ויובוי, כן? אנחנו מבקשים בשביל כל המסע, אנחנו לא אומרים, יעלה ויגיע לזה זיכרוני ופיגדוני, אנחנו אומרים יעלה ויבוא ויגיע ורדת שלוש בקד, זיכרוננו ופיגדוננו, זיכרון כל עמך בית ישראל, כן? אנחנו מתפללים בשביל כל עם ישראל. אז באמת נסכים למה שהמשנה ברורה אומר, שכל עוד לא אמרת ראש החודש, שזה שקר, אז יהיה בסדר, או כוסבינו לחיים, לא כוסביני, כוסבינו, אני מבקש משכל עם ישראל שכתוב אותה לחיים, אז זה מה שנראה לנו יודעתי, עכשיו, או, נתחיל לדבר על תפילות התשלומים, שימו לב, מה זה תפילות התשלומים, אנחנו נפלנו על פספוס, אבי אבות הפספוסים, כלומר, לא רק שהזכרנו, לא הזכרנו משהו בתפילה, לא רק שלא אמרנו יאללה ויובש, אז בזה כתוב בסידורים, כל דבר, מתי צריכים לחזור, מתי לא, על הניסים וכולו, אדם שהוא שכח, ולא התפלל תפילה מסוימת בכלל, אז כתוב בשולחן ערוך, נתחיל את ההוראה הכללית, ישלימנה בתפילה שאחריה, איך משלימים את זה בתפילה שאחריה? על ידי שמתפללים פעמיים 18, 18 הראשון, שימו לב, בהמשך נסביר לכם עד כמה זה קריטי, ההשלמה הראשונה היא, התפילה 18 הראשון הוא התפילה הנוכחית, ואז שאתה כבר נמצא בתפילה חיובית, אתה יכול לגרור ולהדביק עליה גם את תפילת ההשלמה. אתה לא יכול לעשות הפוך שאתה קודם מתפלל, אני חייב למינכה, ועכשיו אני במאיר, אז בואו נה, קודם אני אתפלל את ה-18 שאני צריך להשיב למינכה, אחר כך אני אתפלל, לא, אם תעשה ככה, אני נראה שאתה אפילו בדיעבד, תהיה בבעיה. אז ה-18 הראשון, זה תפילה, אתה עכשיו במאיר, ואני אתפלל את 18 של תפילת הערבית. עכשיו, יש לך את התפילה החיובית, יש לה את הכוח למגנט ולחבר אליה גם את התפילה החסרה, אתה מתפלל מנחה, מתפלל עוד פעם 18 בשביל מנחה, כפי שהתבהר להלן, איך עושים את זה בדיוק, אז בואו, זה באופן כללי, אבל אם חס וחלילה, אדם במזיד יחסיר תפילה, אז זה בעיה, אי אפשר להשלים, תפילת נדבה וכו', אבל מה זה מזיד? מזיד זה נקרא, ואני אגיד לכם את לשון אדמו הזה, כי אני יכול לחשוב לעצמו, התחלתי לעסוק במשהו, ידעתי שכבר אוטוטו חולף הזמן, והתחלתי לעסוק ושכחתי אחרי כן להתפלל. זה מזיד השוגג. זה לא השוגג המקצועי, אם אני אקרא לזה, שממש שכחתי.
ידעתי שעכשיו יש לי כמה דקות, והתחלתי, וחשבתי שאני אספיק. אז בואו נראה, בואו נראה את לשון האדמו"ר הזה, כי הוא עשה לנו סדר בדבר הזה. אינו נקרא מזיד אלא כשמבטל התפילה בשעת נפש, בלי שום תרדה. אבל מי שהיה טרוד בצורך ממונו, הלך לי להתעסק, התחיל לצאת לי מים מהצינורות, השירותים עלו, כל מיני בעיות. ואז התחיל להתעסק בזה, הוא הפסיד מלהתפלל, אף על פי שעשה שלא כדין, שאסור לעבור זמן תפילה משום הפסד ממון. אבל מכל מקום, אינו נקרא מזיד או פושע לעניין שלא יהיה תשלומים תפילה. וכן, מניעד יומה, אמנם כבר עברנו את פורים, אבל הפורים הבא לנו לטובה. וכן מי שהיה שיקור, הוא לא היה יודע זמן, אני עכשיו יודע עכשיו מי נכה עכשיו, מה הרבה שעשו, נמצא עכשיו, הבא ולא ידע, חשוב אונס, נחשב לו אנוס, אף הפי שהתחיל לשתות, אחר שהגיע זמן התפילה, ואפשר להתפלל מנחה עכשיו, אז דבר ראשון, תתפלל, מה אתה מתיישב לשתות? לא, אף פי שהתחיל לשתות, אחר שהגיע זמן התפילה, מפני שהיה סבור, שיהיה לו שהות, יהיה לו מספיק זמן, להתפלל אחר שיפיג מן היין המועט, שהתחיל לשתות בדעה מיושבת, שימו לב, הדגשתי לעצמי פה על המסך את המילה המועט. אם אתה מכתחילה מתחיל ללגום בקבוק שלם, אז מה אתה מספר שחשבת שאתה תספיק? אתה ידעת שבקבוק שלם גומר אותך. אבל הוא חשב שכמה ששתיתי, לפחות מזה נראה מועט, והתחיל לשתות בדעה מיושבת, ואחר כך נמשך ליבו אחר המשתה, ושרח על התפילה ונשתקר כל כך, עד שלא נשאר שהות להסיר יינו מעליו, תרב עבור זמן תפילה. אז זה לא נקרא מזיד. וכן מי שהיה מתעסק באיזה עסק, ולא התפלל בו שהיה לו זמן להתפלל, מפני שהיה סבור. אם אתה יודע שאתה שם נכנס לעסק, שאתה בפירוש, לא תגמור אותו לזמן התפילה. אז אתה מזיד, אתה יודע שאתה שם מקודם בשביל לצאת ממון. אבל אם היה מתעסק באיזה עסק, ולא התפלל בעוד שהיה לו זמן לתפילה, מפני שהיה סבור שעדיין יישאר לו זמן לאחר, שיגמור אותו עסק שמתעסק בו, ובין כך ובין כך שכח על התפילה, ונמשך בעסקות שעבר זמן התפילה, אינו נקרא מזיד, שהשוכח כאן הוא שיש לו תשלום. לא לדבר על מצבים שחייבים להתעסק בהם, מצבים של סכנה, של פיקוח נפש, וכיוצא בזה, שאם אדם נפל ברחוב, וכיוצא בזה, יש לדבר על אנשי רפואה, שפתאום עכשיו צריכים להיכנס ולטפל באיזשהו חולה, הוא אומר, לא, לא, אני צריך להתפלל קודם מנחם, אני עובר הזמן. רוץ, תעשה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש ממך עכשיו, אתה עכשיו צריך להציל יהודים. עכשיו, מה קורה אם אדם לא עשה כפי שאמרנו, שהתפילה הראשונה תהיה התפילה החיובית הנוכחית, והשנייה תהיה השלמה? שוב, אנחנו נצמד ללשונות אדמו"ר הזקן, הנפלאים והקדושים כל עוד אנחנו יכולים. אסור לצטט. ואם היפך שהייתה בדעתו שתהיה הראשונה לתשלומים, לא יצא ידי חובת תפילה של התשלומים, צריך לחזור אותה אחר התפילה שחובת השעה. אבל ממשיך הנדלת תקווה שיש חולקים ואומרים שבכל זאת יצאת ידי חובה, הוא מציע שוב את העצה שלו הקבועה, שיחזור שכן יחזור ויתפלל, אבל לחדש איזה דבר כשהוא חוזר ומתפלל. כלומר, לא רק להגיד עוד פעם 18, כי זה, פה הוא צריך להוסיף איזה משהו, בנגד שיהיה לשמע קולנו, השם לפני, כי אתה שמע תפילת כפר, יגיד ריבונו של עולם, תעזור לי, שאני וכולו וכולו, שאשתי וכולו וכולו, שבניי בנותיי וכולו, איזושהי תפילה, תכניס איזושהי תפילה בתוך התפילה. אבל לכתחיל את לדעת את ההלכה, 18 הראשון, זה ה-18 החיובי, להשלמה הזאת. עכשיו, האפשרויות של ההשלמה זה אך ורק לתפילה סמוכה. אי אפשר להשלים תפילה מאוחרת יותר. בוא נגיד, אדם שהחסיר מנחה, יכול להשלים בערבית. שחרית, ערבית, יכול להשלים בשחרית. שחרית, אבל
אתה לא יכול להשלים בתפילה שאחריה. אם החסרת מנחה, אז בערבית לא זכרת להשלים, אתה נזכר למחרת בבוקר, אין מה לעשות. כן? אבל הגמרא כן, שוב תמיד מציע את ההצעה שלו הנדיבה, ואומר, מכל מקום, אף פי שתשלומים אפשר רק לתפילה הסמוכה, נכון, כלומר ראוי שכל תפילה שהחסיר, כן? היא שיתפלל בתורת נדבה, ויחדש בהם איזה דבר, כפי שאמרנו מקודם, להוסיף משהו בתפילה. מעניין, בהשגחה פרטית, יצא לי לפני שבועיים, שלושה, לראות במקורות את הדין הזה, מסיבה שמישהו שאלתי איזשהו שלב בית הכנסת, ושם ראיתי שמגדולי הראשונים שסבורים, שגם תפילות שמאוחרות יותר להחזיר אותן, כתוב שמשהיה בשבי, באותן תקופות, תקופות הראשונים, לפני 500-600 שנה, ולא היה לו שום אפשרות להתפלל שם, ישלים את כל התפילות שבמשך השנה שהוא היה במאסר לא יכול היה להתפלל, 18-1, 18-18, מאוד מעניין. אבל שוב, בתורת נדבה, וצריך להוסיף בכל תפילה משהו. עכשיו, כשמשלימים, אז כתוב ככה, שימו לב, זה לא שאני מסיים שמונה, בוא נגיד, החסרתי מנחה, כן? אני עכשיו מתפלל את התפילה השנייה, אני עכשיו משלים. אז אני מסיים את השמונה עשרה, עושה יש לשאול ממורי מור, ומיד חוזר ומתחיל ברוך את או השם, מתחיל את התפילה הבאה, לא. אז כתוב ככה, לא יתפלל לתשלומים מיד אחרי התפילה, החיובית, אלא יפסיק ביניהם, באשרי. כלומר, הוא אומר בסוגריים, באשרי שכן נפילת אפיים. כלומר, אם אתה התפללת בערבית, ומה הרי שכחת? נרדמת, אתה קם בבוקר, אוי, ביי. לא התפללתי מה הרי אתמול. אתה בשחרס, תתפלל 18, אבל לא מיד אחרי 18, 18 שנייה, אחרי אשרי, של אשרי בו לציון, כן? אומר אשר שאחרי נפילת אפיים, אז שיעבוד. מדוע? כדי לעמוד גם בתפילת התשלומים מתוך דברי תנחומים של תורה. וכן כשמתפלל מנחה שתיים או ערבית שתיים, טוב לומר אשר בין תפילה לתפילה. אף מן הדין, לא חייבים לומר פסוקים, צריך קצת להמתין, לא מיד 18 מתוך 18, להתיישב לכמה דקות ואז. אבל לכתחילה, טוב, טוב, טוב לומר אשרי. אבל כיוון שהוא ממשיך את בועז, כיוון שבזוהר הוא מזהיר לא לומר 18 אחרי מנחו, אחרי מהר. ולכן, כשאתה אומר את זה, תאמר את זה כקורה בתורה ולא בתורת נדבה. במה זה מתבטא? במחשבה כנראה. לא כתוב איך. תגיד את זה כאילו אני עכשיו אומר קפיטל טילים. עכשיו ממשיך, כל זה שמתפלל ביחידות, המתפלל בציבור, ימתין מתפילת ההשלמה עד לאחר סיום הקדישים של השליח ציבור. ואחר כך, להגיד את האשרי, כך כתוב בקצת השולחון. כלומר, אם מתפלל בבית ביחידות, ואני מתפלל עכשיו מהר, שתי שמונה עשרה, בגלל שפספסתי מנחה, אז תעשה את ההפסקה, אמורה, תגיד אשר וכו'. אבל אם אתה מתפלל במניין, אז אל תמוד עכשיו להתפלל להגיד 18, יש עכשיו תפילות סדר, יש קדיש, רבוליציון קדיש, יש רביון קדיש, יש בולנו, בקלוקנו, בלשון השוח, הוא אומר, להמתין מתפילת השלמה עד לאחר סיום הקדישים של השליח ציבור, ואחר כך להגיד אשרי ולהתפלל תפילת ההשלמה. ביום שיש מוסף, והתפללנו שחריס, ו... ביום שיש מוסה והשלמה ששחריסים במנחה, זה שהתפללת מוסה באמצע, זה לא נקרא שכבר התפללת תפילה נוספת, אתה כבר לא יכול להשלים, כן? המוסה ודאי שייך לתפילות הבוקר, אז מספסת שחריס, אתה יכול להשלים במנחה. מחסרת מוסה, משלים אותו אחרי מנחה. עד מתי אפשר להשלים, זה לא פשוט, השעון כבר לא כל כך מאפשר לנו, בשיעור הבא נחשוב ביחד עד מתי
עבר זמן, עברו כל הקדשים, הלכתי כבר הביתה, הלכתי כבר לעבודה, הלכתי כבר לכולל, פתאום אני נזכר, אוי, ואני צריך להשתים את מובן, לא התפללתי מהעריב, והיום אחרי שחרית לא זכרתי את זה, עכשיו אני נזכר כמה שעות אחרי התפילה, האם אפשר עדיין עכשיו לעמוד 18, עד מתי אפשר? זה יהיה בשיעור הבא, ועוד כמה פרטים בנושא, ועוד כל מיני השלמות של תפילות שבת וחג, ראש חודש וטעויות וכו', אבל בינתיים אנחנו נעשה, בשתי שיעורים הבאים שנותרו לנו, אנחנו חייבים, כפי שכתוב בשולחן ערוך של 30 יום קודם לחג, כבר לעסוק בהלכות חג הפסח, שיש המון הלכות בהכנות לחג, זה יהיה שיעור אחד, ואחרי שיעור שני, דינים המיוחדים לחג עצמו, בפרט השנה שהקביעות היא קביעות מאוד מיוחדת, כידוע, אז נעשה קצת הפסקה קטנה, ובעזרת השם נחזור לדינים הללו בהזדמנות הבאה. לכולנו יום טוב, ושמחה וטוב לבב, ואריכות הממשלים טובות ומהירות בכל מכל כל.